צועדים פה צפון מקום המקדש, אולי צריך לעמוד קצת על עניין הקורבנות של הימים האלו, קורבנות קורבנות חג המצות. יש מוספי היום הם שני פרים, איל ושבעה כבשים ושעיר חטאת אחד, נכפר עליכם, וכאלה תעשו ליום שבעת הימים. כל הימים עושים אותם קורבנות. ויחזקאל מוזכר קורבן מיוחד שהנשיא יביא בשם העם, כל יום שבעה פרים ושבעה אלים לעתיד לבוא. מה אומרת שלעתיד לבוא יהיה בשנה הראשונה מילואים הקריבו, משמעות הגמרא שזו תקופה מסוימת, שזה יהיה שנת המילואים של המקדש, ובזמן של המילואים של המקדש יקריבו את סדר קורבנות אחר. מי שמתבונן שם ביחזקאל, שהמלבים לומד שזה באמת שנה שלמה של מילואים, יש סדר שגם כשיש מילואים שחונכים את המקדש, עדיין יש סדר מיוחד ששייך לקורבנות, לחגים. זה לא רק שיש מילואים מצד אחד וחגים, וצריך שתיהם ביחד, כמו שביום השמיני של המילואים. אז היה יום השמיני, והיה, מה אומרת, היה מוספי ראש חודש, והיה גם קורבנות של הנשיא, לא היה קשר. פה רואים שגם בשעת המילואים, כשעושים את המילואים של המקדש, עדיין יש משמעות בחג עצמו שבתוך שנת המילואים. אז רואים שבאופן כללי, כשאנחנו מסתכלים על חגים, חגים שנמצאים בתוך תקופות, זה לא שיש את התקופה ההיא והחג וצריך לדעת לסדר אותה, אלא החג והתקופה הם משלימים אחד את השני. כשאנחנו פה בעלייתנו בחג, אז יש דבר מאוד מאוד מיוחד דווקא בעליות האלו, שאנחנו לא רוצים כל כך שזה ככה יראה, אבל יש בדבר הזה גם התבוננות אחרת, איך שבתוך החג עם ישראל מגיע ומוסר את נפשו, שגם הדרכים לא כל כך קלות פה לעיר העתיקה, גם אחרי זה בפנים שומעים פה את הבומים קצת, לא כל כך האמת שהיום כבר לא שומעים, לא שמענו רק ביום הראשון שם, אבל יש את המסירות נפש, וזה טוב, לעלות להר הבית דרך תוך כדי מסירות נפש, זה דבר חשוב. אבל צריך לזכור שכשזה נעשה בחג, זה לא רק שבמקרה יש לנו חג יחד עם המסירות נפש, אלא שהחג יחד עם מסירות נפש הופכים את הדבר לדבר הרבה הרבה יותר נעלה ומעולה. אז במקום הזה, נקווה, תודה ברוך הוא.